פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מטות מסעי שנת תשע"ג. אנחנו נמצאים בשבת השנייה מתוך תלתא דפורענותא, והשבת קוראים שתי פרשיות מחוברות, פרשת מטות ופרשת מסעי. שבת מברכים חודש אב, וביום שני הבא, ראש חודש אב, משנכנס אב, ממעטים בשמחה. אנחנו היום בעזרת השם רוצים לעסוק בנושא אחד, והוא בנות בקשת בני גד ובני ראובן לנחלה בעבר הירדן. אבל לפני שנגיע אל עיקר הנושא, להקדים כמה הקדמות קצרות. בפרשת השבוע מחולקת הפרשה, פרשת מטות, לשלושה נושאים. הנושא הראשון הוא פרשת נדרים. מקדישה התורה 17 פסוקים לדבר על נושא נדרים. מיד לאחר מכן עוסקת התורה במלחמת מדיין. מלחמת מדיין ישנם 54 פסוקים שעוסקת התורה בנושא של מלחמת מדיין. השלל זה הנושא השני שנמצא בפרשת מטות. הנושא השלישי הוא הנושא של בקשת בני גד ובני ראובן. 40 פסוקים עוסקת התורה בבקשת בני גד ובני ראובן לנחלה בעבר הירדן. כמובן שאם הפרשה הזאת כוללת שלושה נושאים, אז כל אחד שואל את עצמו מה הקשר ביניהם. מה הקשר בין פרשת נדרים למלחמת מדיין, והדבר הנוסף לבקשת בני גד ובני ראובן לנחלה בעבר הירדן? עד לפני כמה שנים נתנו שיעור על הסמיכות של פרשת נדרים למלחמת מדיין, ואני לא רוצה לחזור על דברים שכבר עסקנו בהם. היום נעסוק בנושא של בקשת בני גד ובני ראובן, רק נקדים לזה את הסמיכות למלחמת מדיין. מלחמת מדיין, עליהם מצאתי פסוק בשיר השירים, שחז"ל בשיר השירים דורשים על הפסוק הזה את מלחמת מדיין. בשיר השירים בפרק ד' פסוק ג' אומר שלמה המלך: שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהם. אומר המדרש: וימסרו מבני ישראל 1,000 למטה. אמר רבי חנינא בר יצחק: ב-12,000 הלכו למלחמת מדיין. עם ישראל יצא למלחמה עם 12,000 איש שעלו מן הרחצה. רבונה אמר שלא הקדים אחד מהם תפילין של ראש לתפילין של יד. שאילו הקדים אחד מהם תפילין של ראש לתפילין של יד, לא היה משה משבחם ולא היו עולים משם בשלום. אלה הדברים שנאמר במדרש בשיר השירים. כל אחד שואל את עצמו שאלה, והשאלה המתבקשת היא: מה הקשר בין מלחמת מדיין לאי הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד? מה הגדולה של בני אדם שלא מקדימים תפילין של ראש לתפילין של יד? ידוע לכולם, אם חס וחלילה בן אדם מכניס את היד שלו לשקית של התפילין ומוציא קודם תפילין של ראש, הוא לא מניח תפילין של ראש. הוא מניח את תפילין של ראש בצד, הוא קודם כל מניח תפילין של יד. עושים מעבירים על המצוות, כי כתוב בתורה: וקשרתם לאות על ידיך ולא תטפות בין עיניך. אז אם ככה, קודם כל מניחים של יד ורק לאחר מכן מניחים של ראש. אומרים חז"ל, אלה שיצאו למלחמת מדיין לא הקדימו תפילין של ראש לפני תפילין של יד. הם מניחו את זה כסדרו, שאם אחד מהם היה מניח את תפילין של ראש לפני תפילין של יד, לא היה קבל תשבחות למשה רבינו ולא היה חוזר בשלום מן המלחמה. כל אחד שואל את עצמו, מה זה? מה הגדולה? אני מבין שמי שהיה גדולה גדולה שלא דיבר מעולם לשון הרע, אז אני מבין, חזר בשלום מן המלחמה. שלא הקדים תפילין של ראש לתפילין של יד, כמה אנשים אתם מכירים שקרה להם בחיים שלהם שהקדימו של ראש לשל יד? זה אולי קורה פעם בטעות,
ואם נתת את התפילין למישהו אחר והוא הכניס לך את זה בסקית בצורה שאתה לא רגיל אליה, שם יכול להיות איזו תוצאה שיוצא לך של ראש. אבל אם אתה מכניס את הסקית ואתה מכניס את זה כבר, ברוך השם, 30 או 40 שנה, למה שיצא לך שתצא התפילין של ראש לפני של יד, ולמה שתניח את של ראש לפני של יד? ודאי שהדבר הזה צריך ביור. מצאתי מי שמאיר את הדברים בספר נתיבות שלום של האדמו"ר מסלונים. בספר נתיבות שלום מסלונים הוא שואל את השאלה הזאת, מה המדרש מוצא בבני גד ובני ראובן שלא הניחו תפילין של ראש לפני תפילין של יד? והתשובה שהוא עונה, כי ליהודי יש בגוף שני מבצרים. מבצר אחד זה הראש, ששם נמצא המוח, והמבצר השני הוא הלב. אלה שני המבצרים של האדם. המבצרים האלה שולטים על כל הבני האדם כולו, הראש והלב. ולכן, אומר הנתיבות שלום מסלונים, אנשים שאומרים לשם ייחוד קודם הנחת תפילין, אנחנו אומרים בה לשם ייחוד, שציוונו להניח על היד, שהיא כנגד הלב, לשעבד בזה תאוות ומחשבות ליבנו לעבודתו יתברך שמו. אנחנו מניחים תפילין על היד כדי לשעבד את הלב, ועל הראש כנגד המוח, שהנשמה שבמוחי עם שער חושי וכוחותיי יהיו כולם משועבדים לעבודתו יתברך שמו. אומר הנתיבות שלום, על ידי מצוות הנחת תפילין מוסר הקדוש ברוך הוא, מוסר האדם לקדוש ברוך הוא את הלב ואת המוח, שזה עיקר השלטון על עצמו, וזה העיקר של מצוות תפילין, לשעבד את הלב ולשעבד את המוח לעבודתו יתברך שמו. כותב הנתיבות שלום מסלונים, דווקא במלחמת מדיין חזרו מן המלחמה אלה שלא הניחו תפילין של ראש לפני תפילין של יד. זה לא נאמר לא במלחמת סיחון ואוג, בשום מלחמה קודמת, רק במלחמת מדיין. למה? אומר הנתיבות שלום מסלונים, כי המדיינים ביחד עם המואבים פעלו לפגוע בעם ישראל בשני המבצרים האלה, גם בלב וגם במוח. אז מה הם עשו? החטיאו את עם ישראל בזנות עם בנות מואב ומדיין, וחוץ מזה החטיאו את עם ישראל בעבירה של פאור, שזה עבודה זרה. הזנות, אומר נתיבות שלום, פוגעת בלב. כתוב בה, אנחנו אומרים, במצוות ציצית, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אם אתם מסתכלים עם העיניים, העיניים משוטטות ורואות דברים, זה גורם לרצון, רחמנא ליצלן, לחטוא, וזה פוגע בלב, זה נקודה אחת. הנקודה השנייה, זה פוגע במוח, זה עבודה זרה. עבודה זרה זה דברים שפוגעים במוח, כי זה שאלות של אמונה. אומר הנתיבות שלום, במה שהציע בלעם לעשות, בלעם הציע לעשות, לפגוע בעם ישראל גם במוח וגם בלב. הפגיעה הראשונה, אמר בלעם לבלק, אלוהיהם של אלו שונא זימה, ואם הוא שונא זימה, בוא תחתיא אותם בזנות, אם תחתיא אותם בזנות, תוכל אחרי זה לשלוט עליהם. אז הפגיעה הראשונה הייתה בליבותיהם של ישראל, זה חטא הזנות. חוץ מזה, הלכו בנות מואב ומדיין והחטיאו את עם ישראל בפאור. פאור זה כבר עבודה זרה. אם פאור זה עבודה זרה, זה היה פגיעה במוח. אומר הנתיבות שלום מסלונים, אם הפגיעה הייתה גם בלב וגם במוח, אז התיקון צריך להיות גם בלב וגם במוח. לא שיהיה תיקון במוח ואחרי זה בלב. הסדר הוא הלב ואחרי זה המוח. לכן, כמו שבלעם רצה לקלקל את ישראל בזנות ואחרי זה עבודה זרה, זה היה התוכנית שלו, גם התיקון צריך להיות בצורה כזאת. קודם כל תפילין של יד לשעבד את הלב, ורק לאחר מכן תפילין של ראש לשעבד את המוח. ושני הדברים האלה, שזה התפילין של יד ותפילין של ראש, נועדו לשעבד את הלב ואת המוח לעבודתו יתברך שמו, וזה התיקון לאבון השיטים, שהיה שם גם זנות וגם עבודה זרה. אלה הדברים של הנתיבות שלום מסלונים. לאחר היסוד הנפלא שלו, הייתי ברשותכם רוצה להתחבר אל הרעיון במבט נוסף. ישנו פסוק שמופיע בפרשת וזאת הברכה. בפרשת וזאת הברכה אומר משה רבינו לשבט גד, ולגד אמר, ברוך מרחיב גד כלבי שכן וטרף זרוע אף קודקוד. אומר רש"י, ברוך מרחיב גד מלמד שהיה תחומו של גד מרחיב והולך כלפי מזרח. התחום של גד התרחב לקבי צד מזרח, כלבי שכן, לפי שהיה גר בסמוך לספר, והוא גר בעבר הירדן,
לפיכך נמשל כעריות, שכל הסמוכים לספר צריכים להיות גיבורים. כל מי שגר בסמיכות לספר צריך להיות גיבור, וגד היה גיבור. מאיפה יודעים שהוא היה גיבור? וטרף זרוע אף קודקוד. אומר רש"י, דע לך, כל אחד מהשבטים כשהרג מישהו, אז לא היה ניכר מי הרג אותו. לא ידעת אם ראובן הרג אותו, שמעון הרג אותו, לוי הרג אותו, או יהודה הרג אותו. או שהוא נכנס עם חרב בלב, או שהוא ערף את ראשו. השבט היחיד שידעת שהוא פגע, זה רק השבט שנקרא גד. מה יש בשבט גד? הוא טרף זרוע אף קודקוד. הוא היה הורג את ההרוגים בהורדת הזרוע ביחד עם היד. כשראית הרוג שהרג את הראש ביחד עם היד, עקרו לו את שניהם ביחד, ידעת שכאן היה שבט גד, הוא טיפל בהם. אומר רבי יוסף בכור שור, שזה לא הרג את הראש ביחד עם היד, הוא הרג את היד ביחד עם הראש. ההריגה לא הייתה מכיוון מעלה לכיוון מטה, אלא כתוב בפסוק, וטרף זרוע אף קודקוד. המכה הייתה מלמטה לכיוון מעלה. כאן המכה צריכה להיות הרבה יותר חזקה. לתת מכה מלמעלה למטה צריכים כוח, אבל פחות או יותר עוד אפשר להבין את זה. אדם שבא בתנופה, מוריד בן אדם באלכסון, למרות שהרבה יותר קל להיכנס עם חרב ממול, הוא בא ועורף את ראשו באלכסון, צריך להיות קשה. אבל לבוא ולערוף את השל יד ביחד עם של ראש, קודם כל מלמטה כלפי מעלה, וטרף זרוע אף קודקוד, שם צריך הרבה יותר כוחות. אלה הדברים שכותב רבי יוסף בכור שור. שואל הגאון מווילנה בקול אליהו בפרשת וזאת הברכה. אומר הגאון מווילנה, מה העניין הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לשבט גד כוחות כאלה חזקים של וטרף זרוע אף קודקוד, לתת מכה בזרוע ולעלות למעלה לקודקוד, מה מונח בזה? אומר הגאון מווילנה, הגמרא במסכת מנחות אומרת שאחד הדברים שבן אדם לא יוצא למלחמת הרשות זה הירא מעבירות שבידו. אומרת הגמרא, מי זה הירא מעבירות שבידו? זה הסך בין תפילין של ראש לתפילין של, בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אדם שסר בין תפילין של יד לתפילין של ראש לא יוצא למלחמה. אלה הדברים שכתוב בחז"ל. יוצא שאדם שסך מחייב את עצמו בברכה. הוא מתחייב בברכה נוספת, אלה שנוהגים לברך רק ברכה אחת, הוא מחייב את עצמו בברכה נוספת. ולכן בני גד ובני ראובן, אומר הגאון מווילנה, היו כאלה שהקפידו שלא להסיח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, והיות וזה הייתה קפדה אצלהם, שלא להסיח, נתן להם הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, שהם יכלו לשלוט על האויבים בצורה הזאת. מה הייתה הצורה? וטרף זרוע אף קודקוד. הם נתנו מכה לזרוע ביחד עם הקודקוד, שזה מסמל שלא היה ביניהם הפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש. וזה היה כתגמול על כך, במידה כנגד מידה, שהם לא הפסיקו בין תפילין של יד לתפילין של ראש. עם אלה הדברים, הייתי רוצה אם ככה לחבר את הדברים שאמרנו עם הנתיבות שלום מסלונים. אומר הנתיבות שלום מסלונים, מלחמת מדיין היו כאלה שמעולם לא הניחו תפילין של ראש לפני תפילין של יד. אם ככה יוצא, שהמעלה שלהם, שהם תמיד הניחו כסדרו של יד ואחרי זה של ראש. אם ככה נוכל להבין את הבקשה של בני גד ובני ראובן בסמיכות למלחמת מדיין. שאנו למה נשמחה מלחמת מדיין לבקשת בני גד ובני ראובן? כמו שבמלחמת מדיין לא הקדימו של ראש לפני של יד, אלא הסדר היה של יד ואחרי זה של ראש, גם לשבט גד הייתה את המיוחדות הזאת, שמעולם לא הקדימו של יד לשל, של ראש לשל יד, ומעולם לא הפסיקו בין ברכה של יד לשל ראש, ולכן הם זכו לטרף זרוע אף קודקוד. אלה הדברים שניסיתי לחבר על פי הדברים שכותב הנתיבות שלום מסלונים. אם ככה רבותיי, נוכל להתחיל את השיעור. התורה מקדישה בהתחלה חמישה פסוקים לבקשת בני גד ובני ראובן לנחלה בעבר הירדן. בואו נקרא את הפסוקים האלה, כי על זה מתבסס כל השיעור. אומרת התורה, פרק ל"ב, פסוק א', ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן ויאמרו אל משה ולאלעזר הכהן ולנשיא העדה לאמור, עטרות ודיבון ויזהר ונמרה וחשבון ואלעלה וסבם ונבו ובעון, הארץ אשר יקה השם לפני עדת ישראל, ארץ מקנה היא ולעבדיך מקנה. פתאום כאן יש הפסקה. שואל אברבנאל, מה זה הפסקה? הפסוק הבא זה אותו המשך.
מופיע סמך, הפסקה באמצע הנושא שבני גד ובני רובן מדברים. ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. כאן היה צריך להיות סמך, אומר אברבנאל. מה מופיע סמך אחרי ארבעה פסוקים? ההפסקה הייתה צריכה להיות כאן, אחרי הבקשה שלהם, עוצרים. הם מספרים בהתחלה שהארץ הזאת יש במקנה. מופיע סמך, הפסקה, ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה. למה הפסקה לא באה אחרי הפסוק הזה? שאלתו של אברבנאל, מתוך 10 שאלות שהוא שואל על הפסוקים האלה, השאלה השנייה זו השאלה הזאת. אנחנו רוצים קצת לעבוד על הפסוק הזה, על הפסוקים הללו, ולנסות ולהבין מה הולך כאן. מה פירוש הדבר? ומקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן. ולזבולון לא היה, ולישכר לא היה, ולשמעון לא היה. מה זה מקנה רב היה לבני גד ובני ראובן? רק להם היה מקנה רב? מאיפה הם השיגו מקנה רב, מה שלא היה לשמעון? מאיפה הם השיגו? זו השאלה שמיד כל המפרשים שואלים אותה. האור החיים הקדוש נוקט בפשיטות, והלשון של האור החיים על פי זה הוא גם מסביר את הסמיכות לפרשת מדיין. מה הסמיכות למלחמת מדיין? כותב האור החיים הקדוש, ומקנה רב, טעם הודעה זו להצדיק הכתוב, טעם הנמצא בפיהם לשאלת ארץ סיחון ועוג, כי הם מתו, והטעם שהיה להם יותר מכל השבטים, מה פתאום בני גד ובני ראובן ביקשו נחלה, מה פתאום הם? להיות שהיו גיבורי כוח, בזזו אנשי הצבא חלק מרובה מכל השבטים. הרי אתה מדבר איתי אחרי מלחמת מדיין, שנלקחו בשבי מאות בעלי חיים, מאות אלפים של בעלי חיים, היות ובני גד ובני ראובן היו חזקים יותר, הם היו גיבורים יותר, אז הם לקחו יותר שלל. אז לכן נשמחה פרשת מדיין, לעומקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן. למה נשמחה? לומר לך, היות ובמלחמה הזו נלחמו בני גד ובני ראובן, הם היו אנשים חזקים מאוד, אמרנו גד היה בטרף זרוע אף קודקוד, לכן עיקר הבקשה הייתה של גד, לא של ראובן. אף על פי שהתורה פותחת, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד, אומר הרמב"ן, רק פעם אחת מוזכר ראובן לפני גד. בפעם הראשונה, בפני שהוא בכור, ומפני שהוא בן גבירה, כותב הרמב"ן. בשאר הפסוקים 9 פעמים מזכירה התורה בני גד ובני ראובן, ב8 מהם מופיעים בני גד לפני בני ראובן, כי הם חזקים יותר, והיוזמה לנחלה בעבר הירדן הייתה של בני גד, לא של בני ראובן. בני ראובן הצטרפו מאוחר יותר, הבקשה הייתה של בני גד. אומר לנו האור החיים הקדוש, למה זה? האור החיים מסיבה אחת פשוטה, מהי הסיבה? הסיבה היא בגלל שהם חטפו יותר בשלל, הם חטפו יותר בשלל, ממילא היה להם יותר מקנה. אלה הדברים שכותב האור החיים הקדוש. כמדומני שהחידושי הרים שואל עליו שאלה ואומר, איך יכול להיות? הרי השלל שנלקח ממדיין חולק שווה בשווה. אם הוא חולק שווה בשווה, אז איך יכול להיות שלבני גד ולבני ראובן היה יותר שלל? השלל חולק בין כולם שווה בשווה. שאלתו של כמדומני, ראיתי זה פעם בחידושי הרים. מה שהתשובה, אני ראיתי דברי מדרש בפרשת השבוע, שלכאורה מדברי המדרש יש רעיה לאור החיים הקדוש. המדרש מביא פסוק בתהילים, במזמור ע"ה, כי אלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים. תדע לך, שביקש שיעשירו בני ראובן ובני גד, שהקדוש ברוך הוא רצה שבני ראובן ובני גד יהיו עשירים, הפיל את המדיינים לפני ישראל כדי שיעשירו בני גד ובני ראובן. שהקדוש ברוך הוא רצה שבני גד ובני ראובן יהיו אנשים עשירים, אז מה הוא עשה? הוא הלך והפיל אותם במלחמת מדיין. מלחמת מדיין נפלו שלל, ובעקבות השלל הזה, השלל הזה הביא לכך במעלה נוספת, שמה הייתה המעלה? שלכן בני גד ובני ראובן התעשרו כדי שיהיה להם מקנה, והמקנה הגדול הזה הביא להם את הנחלה בעבר הירדן. משמע מכאן שמה שהקדוש ברוך הוא הפיל את המדיינים היה כדי שבני גד ובני ראובן יעשירו. לא כתוב כדי שיעשירו בני ישראל, כדי שיעשירו בני גד ובני ראובן. ממה לומד את זה המדרש? כי אלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים. השפיל הקדוש ברוך הוא את המדיינים כדי שיעשירו בני גד ובני ראובן. אז משמע מדברי המדרש הזה, כדברי האור החיים הקדוש, שבני גד ובני ראובן התעשרו מנחלת המדיינים. בא שפתי כהן ושואל, מפני מה העשירו בני גד ובני ראובן? אז בתפארת יונתן לרבי יונוסן אייבשיץ, הוא כותב שעל ראובן אין לו שאלה. למה על ראובן אין לו שאלה? כי הוא בכור. הם ירשו את הצאן של יעקב אבינו. ליעקב אבינו היה מקנה עצום. חז"ל מפליגים בשבח שמספרים אגדיים בצאן שהביא אותו יעקב אבינו מבית לבן.
אם ראובן הוא הבכור, הוא קיבל יותר, פי שניים הוא קיבל מכל אחד אחר. אז לכן מקנה רב היה לבני ראובן. אלה הדברים שכותב התפארת יונתן. בשבטי כהן, השבטי כהן מגורי הארי, הוא כותב סיבה אחרת, מפני מה העשירו בני גד ובני ראובן. ידוע לכולם פסוקים בפרשת ויצא, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. ראובן מצא דודאים, וחז"ל אומרים שהדודאים האלה, מי שאוכל אותם ויש לו קשיים בעיבור, הוא מתקשה להתעבר, אוכל את הדודאים ומתעבר, כך כתוב בחז"ל. חז"ל אומרים, הופיע כמדומני בצרור המור, הוא מביא שהדודאים האלה, מי שעוקר אותם מת במקום, כך כתוב בצרור המור. ולכן אדם שרצה לעקור את הדודאים כדי לאכול את הדודאים, הם מצד אחד נותנים חיים, אבל מי שעוקר את העץ הזה מת על המקום. אז מה עושים אנשים כדי לאכול את הדודאים? איך מחזירים, איך מביאים דודאים? קושרים אל הדודאים, אל העץ דודאים, קושרים אליו בעל חיים, חמור או סוס או שור, ואומרים, מושכים את השור. וברגע שהשור מושך, עוקר את הדודאים, החמור או השור או הסוס מת על המקום. הוא מת על המקום, ואז לוקחים את הדודאים ונותנים אותם למי שצריך להתעבר, ובזה הוא מתעבר. הצרור המור מביא שזה מה שכתוב, וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. איך הוא מצא? הוא הלך בימי קציר חיטים, הוא רכב, היה רכוב על חמור, הוא רכב על חמור וקשר את החמור שלו לעץ, הוא אפילו לא ידע שהעץ הזה של הדודאים, רק הוא הלך לטייל, וכשהוא חזר הוא מצא את העץ עקור ואת החמור מת. הבין ראובן שאם החמור מת והעץ עקור, זה עץ של דודאים. אז הוא חתך את השורשים שלו, והשורשים שם נמצא, היקר, יש כאלה שאומרים שזה בפירות שלו, אבל מופיע בספרים שזה בשורשים שלו. הוא חתך את השורש והביא את השורשים, את שורש הדודאים, הוא הביא לאמא שלו. ברגע שהוא הביא את זה לאמא שלו, באה רחל ואמרה, תני לי מעט מדודאי בנך, תני לי קצת. אומרת לה לאה אמנו, המעט קחתך את אישי, לקחת גם את דודאי בני, גם את זה את רוצה? לכן היא אומרת, את יודעת מה? לכן ישכב עמך בלילה הזה. מהלילה הזה כתוב בחז"ל, נולד יששכר, יששכר נולד. אומר בעל הצרור המור, זה מה שכתוב בפסוק בפרשת ויחי, שמברך יעקב אבינו את יששכר. יששכר חמור גרם. אומר, אל תקריא יששכר חמור גרם, אלא חמור גרם. אלמלא שהחמור של ראובן היה מת, אי אפשר היה לדעת שזה בכלל עץ של דודאים. מזה שהחמור של ראובן בית, מזה ידעו שזה דודאים. אז יששכר חמור גרם. החמור הזה שמת, הוא הביא את העץ דודאים לרחל אמנו. הביא את זה לרחל אמנו, מזה נולד יששכר. אלה הדברים שכותב הצרור המור. אם ככה ראובן הביא אתו דודאים. מה? לא הבנתי. יששכר נולד מלאנו, אז מה? נכון, מכן מה? אבל אלמלא שהיא הייתה נותנת לה את הדודאים, אז היא לא הייתה. אז זה שנולד יששכר, ממה הוא נולד? מזה שהחמור מת. זה בדיוק מה שכתוב, יששכר, חמור גרם. טוב, אם ככה רבותיי, בואו נתקדם. אומר הספר שבטי כהן מגורי הארי הקדוש, לראובן היה שקית עם דודאים, ברוך השם, חלק מהדודאים הוא נתן לאמא שלו, אבל הוא לא הביא רק אחד, הביא שקית עם שורשים. היה מלא שורשים של דודאים. זה עבר מדור לדור במשפחתו של ראובן, אחד לשני לשלישי. כיוון שהגיעו משפחת ראובן למדבר, הם רצו שהצאן שלהם יתעבר, אז מה הם עשו? כיוון שמצא ראובן את הדודאים, היה מראה אותם למקנה הצאן, והיו צאנו של ראובן פרים ורבים. אומר השבטי כהן, למשפחת ראובן היה את הדודאים, היה את הדודאים, נתנו את זה גם לצאן, ומזה הצאן התרבה. בסדר גמור, אז יש לנו כבר סיבה מדוע הצאן של בני ראובן הוא התרבה. מה זה קשור לשבט גד? כותב השבטי כהן, ובני גד חנו בחנייתם תימנה. כתוב בתורה בפרשת במדבר שלצד תימנה היו שלושה שבטים, ראובן, שמעון וגד, אז שלושה היו בצד תימנה, אז גד חנו איתם ביחד. היות וחנו עם מחנה ראובן, נתנו להם ראובן את הדודאים כדי שיתרבה גם הצאן שלהם. שואל, אם ככה השבטי כהן, אז למה לא נתנו לשמעון? אז היה צריך להיות לראובן, שמעון וגד, הם הרי שלושה בצד תימנה, למה רק ראובן וגד? אמנם שבט שמעון היה אף הוא בחנייתם, ובכל זאת לא נתרבה מקנהו. למה? כיוון שהיה בידם אבון זמרי, סירב שבט ראובן להשילם הדודאים.
אומר השפתי כהן, הרי מעשה זמרי, מתו 200 אלף איש במעשה זמרי. חוץ מ-24 אלף במגפה, מתו השופטים, עברו מאחד לשאר, הרגו את השני. אומר רש"י, כל אחד מהשופטים הרג שתי אנשים. למעלה מ-70 אלף שופטים או 80 אלף שופטים, הרגו, מתו כמעט 200 אלף איש באבון זמרי. והיות ב-200 אלף איש מתו באבון זמרי, לא רצו בני ראובן לתת לבני שמעון את הדודאים כדי שהצון שלהם לא יתרבה. אומר השפתי כהן, לא רק זה, היות ושבט שמעון היה איתם ביחד בחנייתם, והם פחדו שבבואם לארץ ישראל יגורו שמעון לידם, גם בארץ ישראל, הם ביקשו נחלה בעבר הירדן כדי שלא יגורו ליד שמעון. היות ושמעון בגללם היה אבון השיטים, הם לא רצו לגור לידם, הם העדיפו לגור בעבר הירדן, הם וגד, רק לא להיות ליד שמעון בגלל אבון השיטים. אלה הדברים שכותב השפתי כהן. טוב, אם ככה הגענו את ההתחלה של ומקנה רב היה לבני גד ובני ראובן. בא כאן הכלי יקר ועושה חלוקה. אומר דע לך שהיה הבדל בין המקנה של גד למקנה של ראובן. אצל ראובן כתוב בתורה, ומקנה רב היה לבני ראובן. היה להם הרבה צון. זה היה צון בכמות, אבל לא באיכות. האיכות הייתה אצל שבט גד. לגד היה איכות, שנאמר, ולבני גד עצום מאוד. למה התורה לא כותבת, ומקנה רב ועצום היה לבני גד ולבני ראובן? התורה מחלקת. אומרת התורה, ומקנה רב היה לבני ראובן, ולבני גד עצום מאוד. מה החלוקה? החלוקה היא פשוטה. לראובן היה רוב בכמות, לגד היה רוב באיכות. הוא מביא מה האיכות שיכול להיות בכבשים, מה האיכות שיכול להיות בעיזים. אומר הכלי יקר, הגמרא במסכת תענית מספרת בדף חפי, שהעיזים של רב חנינא בן דוסא הביאו איתם דובים בקרניהם, כך מביאה הגמרא. הביאו איתם דובים. נו, אם אתה מביא שעיזים מביאים דובים, זה נקרא שהעיזים הם עצום מאוד. העיזים שהיו לבני גד היו כאלה שהיו עצומים, יכלו להביא דובים בקרניהם, ומי שגר ביישובי ספר, זה רוצה לנצח את הדובים, אין ברירה אחרת, הוא צריך מקנה שהוא מקנה חזק. אלה הדברים שכותבים רבותינו סביב העניין של ומקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן. הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת וממנה בעזרת השם להתחיל את השיעור. רבותינו, הייתי מגדיר חלוקים כותבית בבקשת בני גד ובני ראובן. אם אפשר לומר, למרות שחז"ל לא כותבים את זה, אז אי אפשר לומר, אבל אם אפשר להתבטא, שאותה מחלוקת שהייתה מסביב לנוח, ישנם כאן בחז"ל סביב בני גד ובני ראובן. למה אני מתכוון? כשהתורה כותבת על נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, יש מרבותינו שדורשים אותו לשבח, ויש מרבותינו שדורשים אותו לגנאי. יש כאלה שאומרים שאם כתוב בתורה, איש צדיק תמים היה בדורותיו, משמע בדורותיו היה צדיק, אבל אם היה בדורות אחרים לא היה נחשב לכלום. יש כאלה שאומרים לא, אדרבה, איש צדיק תמים היה בדורותיו, אם בדורותיו היה צדיק, אם היית שם אותו בדורו של אברהם אבינו, איזה צדיק הוא היה. אם ניקח את אותו מודל, כך אצל בני גד ובני ראובן, מצאנו מצד אחד שחז"ל מדברים בהערכה עצומה לבני ראובן מצד אחד ולבני גד מצד שני, ומצד שני אתה מוצא בחז"ל את הצד הכותבי שגד וראובן היו להוטים אחר הכסף בצורה שלא ניתנת להסבר. ואתה פודש פשוט מצד אחד דברי קילוסים ושבח על בני גד ובני ראובן, ומצד שני אתה מוצא דברי תוכחה נוקבים כנגד גד וראובן. ולכאורה הדברים האלה לא מסתדרים אחד עם השני. ואנחנו רוצים לשלב את שני הדברים ולעשות סדר בדברים. בראש ובראשונה, כל אחד שואל את עצמו שאלה. עם ישראל נמצא במדבר 40 שנה. למה נמצאים במדבר 40 שנה? כיוון שהמרגלים הוציאו דיבת הארץ רעה, והקדוש ברוך הוא קבע שאלה שהוציאו דיבת הארץ רעה לא ייכנסו לארץ ישראל. מתו 600 אלף איש מתו במדבר. למה? דיברנו בשבוע שעבר, וימאסו בארץ חמדה. מאסו בארץ שהקדוש ברוך הוא אומר ארץ זבת חלב ודבש. באים כבני גד ובני ראובן, רוצים נחלה בעבר הירדן. למה? יש לנו מקנה, ולעבדיך מקנה. יש לנו הרבה קנון, מקנה רב היה לבני גד ובני ראובן עצום מאוד, יש לנו מקנה, אך רוצים נחלה בעבר הירדן. נפלא.
מי אמר לכם שבארץ ישראל אין? הייתם שם? הייתם שם? כנסו לארץ ישראל, תשבו שם חצי שנה, תסיירו מקריית שמונה ועד אחרי דימונה, תעברו ממקום למקום, תראו אם יש מקום למקנה, אין מקום למקנה. אין מקום למקנה, תבואו ליהושע, תגידו לו, יהושע, בדקנו, אנחנו צריכים 750 דונם נקי לצון שיש לנו, אין פה מקום כזה של 750 דונם, זה צער בעלי חיים, בבקשה תן לנו נחלה בעבר הירדן. הם עוד לא ביקרו רגע אחד בארץ ישראל, רגע, לא נכנסו, המרגלים לא אמרו מילה אחת שבארץ הזאת אין מקום למקנה, פתאום הם מבקשים נחלה בעבר הירדן, למה? יש לנו הרבה מקנה ובארץ הזאת אין מקום. מי אמר לך שאין מקום? כנס, תבדוק, אולי יש מקום, אולי אין מקום. לעבדיך מקנה יותן את הארץ הזאת. למה? תנסה, כנס לארץ ישראל. הם אפילו לא מנסים. הם מבקשים נחלה בעבר הירדן. אני לא נכנס לזה שהם ביקשו את הנחלה בעבר הירדן כתנאי להיכנס לארץ ישראל. אם אתה לא תיתן לנו את ארץ ישראל, אנחנו לא יוצאים להילחם, הם אומרים למשה רבינו. ומשה רבינו אחד שאסור לתת להם את עבר הירדן, עד אחרי המלחמה. הם דרשו ומשה רבינו נכנע להם וקיבל את הטענה שלהם. ונתן להם את עבר הירדן עוד לפני שיצאו למלחמה. איך אתה מבין את זה? 40 שנה יושבים במדבר וימאסו בארץ חמדה, באים שבט גד ושני ראובן, שני שבטים נפלאים, ואומרים, אנחנו לא רוצים להיכנס לארץ ישראל, למה יש לנו מקנה? כנסו, אולי יש שם מקום? הם אפילו לא מנסים. מה מונח כאן? שאלה נוספת שנשאלת, לכאורה הדבר הזה פלא. מצד אחד, אנחנו משבחים מאוד את בני גד ובני ראובן. משבחים אותם, חז"ל אומרים, גד מעולם לא הקדים תפילין של ראש לתפילין של יד, מעולם לא סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. חז"ל אומרים שהם היו בני הפמליה של יהושע. ביהושע בפרק חבית, בפרק חבית, יהושע פרק פסוקים זין ח' אומר הנביא, ויברכם יהושע וישלכם וילכו אלו עליהם. לאחר 7 שנות מלחמה ושני ושות חילוק הארץ, יהושע נפרד מהם. ויברכם יהושע, הוא מברך אותם ושולח אותם והם חוזרים הביתה. רבותיי, משה רבינו לא ביקש מהם להישאר בארץ ישראל עד אחרי החלוקה. הם הציעו מיוזמתם, לא נשוב אל בתינו עד יתנחל בני ישראל איש נחלתו. אנחנו מיוסמתנו מבטיחים לך משה רבינו, לא נחזור אל הנחלה עד מתי שאף אחד מבני ישראל לא ישב על מקומו בשלום. חיכו 7 שנות מלחמה, 2 בתות חלוקה, נפרדים מיהושע. יהושע מברך אותם והם חוזרים. פסוק אחרי זה, וגם כי שלחם יהושע אל אוהליהם ויברכם. פסוק קודם כתוב, ויברכם יהושע וישלחם וילכו אל אוהליהם. פסוק אחרי זה כתוב, וגם כי שלחם יהושע אל אוהליהם ויברכם. בשביל מה התורה, הנביא חוזר על זה פעמיים, אומר המדרש. יהושע נפרד מבני גד ובני ראובן, נשארו פה 7 שנות מלחמה, 7 שנות חילוק. הוא מברך אותם, חוזרים הביתה. כשהוא נפרד מהם, התברר לבני גד ובני ראובן שאין מלווים ליהושע. יהושע נשאר לבד, אין לו ליווי חזרה הביתה. איפה מצאת גדול הדור בלי 50-60 מי שמלווים אותו? יהושע נפרד מהם, הוא חוזר לבד הביתה. אמרו בני גד ובני ראובן, אנחנו ניתן ליהושע לחזור לבד הביתה? חזרו וליוו אותו עד הבית שלו. גמרו ללוות אותו הביתה, אומר, נתתי לכם ברכה, עכשיו ליוויתם אותי, עוד פעם הוא בירך אותם. אומרים חז"ל, תראה מה זה בני גד ובני ראובן. יושבים פה 14 שנה, יהושע בלי ליווי, הם מלווים אותו חזרה. אומרים חז"ל, היו דבוקים ביהושע בן נון. אתה מדבר אנשים בעלי מעלה, שכמו משפחת גד ומשפחת ראובן. אז מה מונח כאן? מצד שני, אומרים חז"ל, שמשפחת בני גד ובני ראובן היו אלה שחז"ל מכנים אותם שהם הופכים את התפל לעיקר ואת העיקר לתפל. הופכים את הדברים. אומרים חז"ל, אני מקריא 2 מדרשי חז"ל. מדרש אחד במדבר הבא, פרשה כ"ב עוטט. לב חכם לימינו ולב כסיל לשמאלו. מי אלה? לב חכם לימינו זה משה, ולב כסיל לשמאלו אלו בני ראובן ובני גד, שעשו את העיקר תפל ואת התפל עיקר, שחבבו את ממונם יותר מן הנפשות, שהיו אומרים למשה, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו. אמר משה רבינו, מה?
גדרות צאן נבנה למקננו וערים לטפנו? קודם כל אתם בונים לצאן ואחרי זה לילדים? הפכתם את הצאן לעיקר ואת הילדים לטפל? מי עושה דבר כזה? אמר להם משה, אינה כלום, עשו את העיקר עיקר, תחילה בנו לכם ערים לטפכם, ואחרי זה גדרות לצונכם. זהו שנאמר, לב חכם לימינו ולב כסיל לשמאלו. מדרש נוסף, אי אפשר לקרוא אותו, כי לקרוא אותו ייקח 10 דקות. אני רק לא רוצה לקחת את הטוטל שלו, את הסיום של המדרש. אומר המדרש, ומקנה רב היה לבני גד ובני ראובן. אומר המדרש, ואני מקריא את הסוף. המדרש אומר, הוא מביא את הפסוק בספר ירמיהו. כה אמר השם, על יתעלל החכם בחוכמתו, ועל יתעלל הגיבור בגבורתו, ועל יתעלל העשיר באושרו. כי אם בזאת יתעלל המתעלל השכל וידוע אותי. אומר המדרש, בוא ותראה. כל האנשים שחטפו אושר, כל האנשים שחטפו חוכמה, האנשים האלה נאבדו מן העולם. אתה מוצא, אומר המדרש, שני גיבורים, אחד מישראל ואחד מאומות העולם. שמשון מישראל וגוליית מאומות העולם, ושהם נאבדו. שני עשירים היו בעולם, המן מאומות העולם וקורח מישראל, ושניהם נאבדו. אומרים חז"ל, וכן אתה מוצא בבני גד ובני ראובן, שהיו עשירים, והיה להם מקנם גדול, וחבבו את ממונם, וישבו חוץ לארץ ישראל. לפי כך גלו תחילה מכל השבטים, שנאמר ויגלם לראובני ולגדי ולחצי שבט המנשה. ומי גרם להם? על שהפרישו את עצמם מן אחיהם, בשביל הכסף, בשביל קניינם. ממה שנאמר, ומקנה רב היה לבני גד ובני ראובן. משמע מדברי המדרשים האלה, שיש טענה על בני גד ובני ראובן, על רדיפה אחר הממון. מה אתם רוטפים? הופכים את הטפה לעיקר, גדרות צאן נבנה לצוננו, וערים לטפינו. קודם כל אתם מדברים על הצאן, ואחרי זה על הילדים. הפכתם את הטפה לעיקר. אלה הדברים שמופיע כאן במדרשים. מנגד, חז"ל משבחים מאוד, מאוד, את ראובן. אומרים חז"ל, וילך ראובן בימי קציר חיטים. באה הגמרא במסכת סנהדרין ואומרת, מנשה היה דורש דרשות של דופי בתורה. מנשה שאל כל מיני שאלות, וזה הביא אותו לדרוש דרשות של דופי בתורה. אחד השאלות שהוא שאל, הוא לא מבין. למה כתוב בתורה, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה? מה אכפת לך אם זה בימי קציר חיטים? מסיק זיתים, או בציר ענבים, או קטיף בננות. מה אכפת לך מתי זה היה? וילך ראובן, וימצא דודאים. אז למה התורה כותבת, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה? אומרת הגמרא, דרשות של דופי הוא דרש. אבל שואלת הגמרא, אבל למה באמת כתוב בימי קציר חיטים? אומרת הגמרא, ללמד אותך עד כמה היה זהיר ראובן מן הגזל. ילד בן 5 נזהר מן הגזל. הלך בימי קציר חיטים שכבר הכל היה הפקר וכולם עזבו את השדות, חיכו לחרישה מחודשת, אז הלך ראובן. הוא לא העז להיכנס אם יש מקום שחס וחלילה יש חשש של גזל. מתי הוא לקח דודאים? מתי שהיה קציר חיטים שהכל היה הפקר. אומרים חז"ל, זה מה שנאמר בפסוק. אומרים חז"ל, ברגע שבן אדם מתנהל כך בצעירותו, ככה גם הוא מגיע לבזקנותו. אמר שלמה המלך, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אם ראובן היה זהיר מן הגזל, מאות שנים אחר כך, אומרים חז"ל, מבקשים הצאצאים של ראובן נחלה בעבר הירדן. למה הם רוצים נחלה בעבר הירדן? ומקנה רב היה לבני ראובן. אמרו ראובן, אנחנו ניכנס לארץ ישראל, רחמנא ליצלן הצאן יכול לכרות בשדות זרים, יהיה בשדות זרים, נחטא בגזל. הסבא של ראובן בגיל 5 הלך בימי קציר חיטים חשש מן הגזל. אז הם חששו כל כך מן הגזל, ביקשו נחלה בעבר הירדן. יוצא שבני ראובן היו אנשים רמי מעלה, חשש מגזל, הם מוכנים לוותר על ישיב ארץ ישראל, רק חס וחלילה שלא לגזול ממישהו אחר. מצד אחד אתה אומר, תאבי ממון. מצד אחד אתה אומר, זהירים מן הגזל. אז תחליט מה הם היו. בני גד, אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה בני גד? בני גד ביקשו נחלה בעבר הירדן, לא בגלל שהיה להם עיזים ולא בגלל שהיה להם כבשים. אתה יודע למה? מגלה משה רבינו בפרשת וזאת הברכה. והיה ראשית לא. למה הוא רצה את הראשית, את המקום שנכבש לראשונה, שזה נחלת בני גד ובני ראובן? אתה יודע למה? כי שם חלקת מחוקק ספון. הם ידעו ששם יהיה קבור משה רבינו.
אם משה רבנו יקבור שם, הם רוצים להיות קבורים, הם רוצים לגור ליד הקבר של משה רבנו. כותב החתם סופר, וראוי הדבר שיגורו בני גד ליד משה רבנו. למה? לא ייתכן, כותב החתם סופר, שמשה רבנו יהיה קבור בנחלתם של גויים. משה רבנו, אבי האומה הישראלית, נותן התורה, יהיה קבור בין גויים בנחלה של בני סיחון ואוג. לכן ביקשו בני גד ובני ראובן נחלה, כדי להיות ליד משה רבנו, כדי שמשה רבנו יהיה קבור בנחלת גויים. כך כותב החתם סופר. טוב רבותיי, אם ככה נשאלת השאלה, איך בדיוק אנחנו מתבוננים? מצד אחד, בני גד ביקשו נחלה בעבר הירדן. למה הם מבקשים? כי שם חלקת מחוקק ספון, שם קבור משה רבנו. אם שם קבור משה רבנו, לכן הם מבקשים את הנחלה בעבר הירדן. רבותיי, אלה הדברים שאנחנו רוצים לבאר מה מונח כאן. לאחר ההקדמה הזאת, הייתי ברשותכם רוצה לומר יסוד אחד, והיסוד הזה הוא מופיע על פי הקבלה, ולכן אנחנו לא יכולים בכלל לשאול שאלות על הדברים, אלא להביא אותם ככתבם וכלשונם, מבלי לנסות אפילו להבין מה מונח כאן. רק לומר את הדברים ככתבם וכלשונם. הארי הקדוש כותב, ואחידו בספרו דבש לפי, מבאר עם זה יסוד נפלא. הקדוש ברוך הוא סובב שבני גד ובני ראובן יבקשו נחלה בעבר הירדן, כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שבני גד ובני ראובן יגורו בארץ ישראל, ואיתם ביחד גם חצי שבט המנשה. הרי מנשה לא ביקש בכלל נחלה בעבר הירדן. הוא לא ביקש נחלה בעבר הירדן, רק הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, בני גד ובני ראובן נתתי להם מקנה רב כדי שלא יגורו בארץ ישראל, וביחד איתם תצרף את חצי שבט המנשה. שניים וחצי שבטים אני לא רוצה שיגורו בארץ ישראל בהתחלה. היסוד הם דברים על פי קבלה, אנחנו לא יכולים אפילו להבין מה מונח כאן, אבל הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, אין לנו הבנה. נאמר את הדברים, הזכרנו את זה לפני כמה שנים, אני רק חוזר על הדברים כי הקדמה לקראת הפתיח של הנושא הבא. כותב הארי הקדוש, למה הקדוש ברוך הוא לא רצה כאן את בני גד ובני מנשה ואת שבט ראובן? כתוב בתורה שכאשר יעקב אבינו ניסה ללאה, הוא בעצם חשב שתחת החופה עומדת רחל. חז"ל אומרים בפרשת ויצא, שהגיע יעקב אבינו לחתונה, היה חושך. חושך היה בחתונה. היה חושך, ושאל יעקב אבינו, שאל את לבן, מה זה פה? מה זה החושך הזה? חתונה בחושך, אומר ככה, זה אצלנו חתונות בחושך. הוא לא הבין מה זה הדבר הזה, אבל ככה, זה היה מנהג המקום, הוא לא ישנה ממנהג המקום. איך אומרים, חתונה כזאת לא רואים. באמת, לא רואים חתונה כזאת. חושך מוחלט היה בחתונה. טוב, הולכים הביתה אחרי החתונה, נגמרת החתונה, מגיע יעקב אבינו הביתה, הוא בא הביתה ואומר, רחל, תביא לי בבקשה משהו לשתות, ורחל, שהיא בעצם לאה, מביאה לו לשתות. רחל, תעשי ככה, רחל, תעשי ככה. שולח בקשות לרחל, ורחל מבצעת, כשבעצם מי שנמצאת בבית, זאת לא רחל, נמצאת בבית לאה. בבוקר מתעורר יעקב אבינו, ומוצא שבבית נמצאת לאה ולא רחל, שנאמר, והיא בבוקר והנה היא לאה. שואלים חז"ל במדרש ובגמרא, והיא בבוקר? רק בבוקר? בלילה הוא לא ידע? מה זה והיא בבוקר? מה זה והיא בבוקר עם חז"ל? רק בבוקר הוא ידע שזה לאה. בלילה הוא לא ידע? מה המשפט הראשון שאומר יעקב אבינו ללאה על הבוקר? מה המשפט הראשון? רמאית בת רמאי. זה המשפט הראשון שאומר יעקב על פי המדרש. רבותיי, תשאלו, אדם מתעורב בבוקר, יום אחרי החתונה, אומר לאשתו על הבוקר, רמאית בת רמאי. היא נשארת בבית או לוקחת את התיק והולכת? רמאית בת רמאי, אומר לה יעקב, אני קורא לך רחל ואת עונה? למה את עונה? למה ענית כשאני קורא לך רחל? את לאה, למה ענית? אומרת לו לאה אמנו, דבר זה ממך למדתי. אתה הרבה שלי. אין ספר שאין לו תלמידים. אין רבה בלי תלמידים. מה, איפה לומד? עדיין לא ניתנה תורה.
אין לי ספר שאני יכולה להתבונן. במי אני מסתכלת? יעקב אבינו, עמוד התורה, תיתן אמת ליעקב. כשאבא שלך אמר לעשיו להביא לו מתמים, הבאת את המתמים, הוא שואל אותך, אתה זה בני עשיו, מה אמרת? אנוכי עשיו בכורך. אתה עשיו בכורך? אתה יעקב, אז למה ענית לו? הוא שאל, אתה זה בני עשיו, מה היית צריך להגיד לו? לא, לא ענית ככה. ענית לו, אנוכי עשיו בכורך. למה עשית את זה, אומרת לו לאה? למה עשית? אתה הרי עמוד האמת, למה עשית? מה התשובה? כי אמא שלך אמרה לך לעשות את זה. אמא שלך באה ואמרה לך, התאמר לי בנבואה, שאתה צריך ללכת לקבל את הברכות. הלכת כי אמא שלך אמרה. אני, אין לי ספר תורה במה להסתכל. אין לי שולחון אורך. מי השולחון אורך שלי? יעקב אבינו. כמו שאמא שלך אמרה לך כך לבוא, אבא שלי אמר לי כך לבוא. אז באתי ככה, כי אבא שלי כך אמר. רבותיי, בגלל זה לא היה ליעקב מה לענות לה. הוא לא ענה לה. אומרים, אומר הארי הקדוש, יוצא שבלילה הזה נפקדה לאה בבן הבכור ראובן. כי הרי הוא אומר לראובן בפרשת ויחי, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשיתוני. יוצא שלאה נפקדה בלילה הזה. אם היא נפקדה בלילה הזה, אומר הארי הקדוש, הוא חשב שבבית נמצאת רחל ולא לאה. קוראים לזה חז"ל בגמרא במסכת נדרים, קוראים לזה חז"ל בני תמורה. והיות והוא בני תמורה, היה פגם בראובן. אין לנו הבנה, זה מה שכותב הארי הקדוש. ממשיך הארי הקדוש ואומר, וברגע שרחל אמנו כבר לא ילדה יותר, אם לא יכלה ללדת, מה היא אמרה? אומרת רחל אמנו ליעקב אבינו, הנה אמתי בלהה בו אליה ותלד על ברכי ויבנה גם אנוכי ממנה. אומרת רחל, אני לא יולדת, קח את בלהה, היא תלד. יעקב קידש אותה והתחתן איתה ונולד הילד הראשון. כשלאה ראתה לאה שרחל אמנו הכניסה את שפחתה, את בלהה, הלכה לאה והכניסה את זלפה לחדרה, ויעקב בא על זלפה מבלי שהוא ידע שנמצאת שם זלפה. הוא היה בטוח שמי שנמצאת שם זו לאה. ולכן כותב הארי הקדוש, הרי זה כלוקח אישה בלי שידוכים, כמקדש בלי שידוכים. הוא לא קידש אותה. לא כמו שהיה אצל בלהה. הבן שנולד מזה הוא גד. ולכן גם בגד היה פסול. א' כל, כי הוא לקח אותה בלי קידושים, וחוץ מזה יש כאן בני תמורה. הוא חשב שלאה נמצאת שמה, בזמן שמי שהייתה שם זה זלפה. אז שניהם היה בהם פגם. מה היה בחצי שבט המנשה? כותב הארי הקדוש, מנשה נולד מאוסנת. אוסנת נולדה מדינה. דינה התחתנה עם שכם. שכם עם דינה, מזה נולדה אוסנת. יוצא שבאוסנת, אומר הארי הקדוש, 50% שכם בן חמור ו-50% דינה. יוצא ש-50% מאוסנת שייך לשכם בן חמור. אוסנת התחתנה עם יוסף. בנישואים האלה נולדו תאומים, מנשה ואפרים. מנשה היה הבכור. אם מנשה היה הבכור, זאת אומרת שמחצית משכם בן חמור נכנס בבן הבכור. ומי הוא הבן הבכור? מנשה. ויות במנשה הוא 50% שייך לשכם בן חמור, אמר הקדוש ברוך הוא, אלה לא ייכנסו לארץ ישראל. עמד משה רבינו ומיין אותם. לכן זה רק חצי שבט המנשה. חצי שמשה מרבינו מיין. מי שראה שהוא שייך לשכם בן חמור, אמר, אתה הולך לגור בעבר הירדן. מי ששייך ליוסף ואוסנת, נכנס לארץ ישראל. אלה הדברים שכותב הארי הקדוש, מבלי להסביר את הדברים, הבאנו את הדברים ככתבם וכלשונם בלי תוספת. בא אחידו בספרו דבש לפי, ומוסיף על זה דבר נפלא, ובזה נסיים. כותב האחידו, בואו ראה מנפלאות השם יתברך שמו, שהוא רוצה בכבוד בריאותיו, הוא מותיר מומי בני אדם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא יכל להגיד למשה רבינו, בבקשה, נכנסים לארץ ישראל, 2.5 שבטים אני לא רוצה שיהיו פה. יש בהם בעיות, יש להם לכלוך, לא רוצה. הקדוש ברוך הוא לא עושה ככה. מה הוא עושה? גרם לשבט גד ולשבט ראובן ומנשה שלא יבואו אל ארץ הנבחרת.
וכדי שלא לפרסם את עניינם, שלא יתביישו, נתן השם בליבם שהם יבקשו את אחוזתם בעבר הירדן, והתחננו למשה רבינו על זה. ומשה רבינו יעשה איתם תנאים, אתם צריכים להילחם, אתם צריכים לעשות מלחמה. אחרי כל התנאים האלה, אומר משה רבינו, טוב, אז בסדר גמור, תישארו בעבר הירדן. אומר החידות, תראה איזה חסד. אם משה רבינו אומר להם, אתם לא נכנסים, יש בכם בעיות, הם היו נלחמים כדי להיכנס. יש מקום למקנה ואין גזל, הכל בסדר גמור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא לא רצה שיגורו פה, אז מה הוא עשה? נתן להם הרבה מקנה. ואמרו, משה, אנחנו לא יכולים פה מהמקנה. משה רבינו, מה? אתם חייבים, לא רוצים, כן רוצים. בסוף נשארו בעבר הירדן מבקשתם, הם מתחננים להישאר בעבר הירדן. אומר החידו, זה מהחסד שהקדוש ברוך הוא עשה כדי שלא לבייש אותם. אלה הדברים שכותב החידו, אפשר עוד להאריך בזה הרבה, אבל נסתפק בזה, כי אני רוצה להגיע אל עיקר הדברים. משה ידע? מה? משה ידע? אני לא יודע להגיד לך אם הוא ידע או לא. משתומק, כן? אם הקדוש ברוך אומר לו למיין את חצי שבט המנשה, אז מה זה? משתומק ידע. טוב. לאחר ההקדמה הזאת, רבותיי, נוכל להתחיל להבין מה הולך כאן בני גד ובני ראובן, אבל תשימו לב, יש כאן חשבון נדבך על גבי נדבך, פשוט חוליה אחרי חוליה, של התפארת יונתן לרב יונתן אייבשיץ. הדברים, אני אומר לכם, נאמרו בנבואה. אין לי פשט אחר להסביר את הדברים, אם לא נבואה שנפלה על רב יונתן אייבשיץ. רוח הקודש. רב יונתן אייבשיץ מתחיל בארבע שאלות. ארבע שאלות, אני, כל המאמר שלו, אני חושב, אולי 10 שורות, כל המאמר שלו. אבל ב10 שאלות שלו הוא מביא 6 מקומות, עיין שם, עיין שם, עיין שם, עיין שם, ודוק. אז בוא נראה מה הוא כותב, פשוט דבר נפלא. אתה קורא את זה, אתה פשוט מתחיל לפקוט מהתרגשות. איך מסדרים לך סוגיות בשס, בהנף אצבע. ודבר ראשון הוא שואל, הוא מקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן? לא לישחר, לא לזבולון, רק בני גד ובני ראובן, נכון. היה להם את הדודאים של הספתי כהן, נכון, קיבלו חלק בכורה. הכל הוא מסכים, הוא גם אומר שהוא קיבל בכורה, אז מה פתאום גד היה לו? מה פתאום גד? ענית על ראובן, אז מה פתאום לגד? שאלה שהוא, שנייה שהוא שואל, כתוב בתורה שמשה רבינו נקבר מול בית פאור. למה משה רבינו נקבר מול בית פאור? אומרת הגמרא במסכת סוטה בדף י' ג' לכפר על מעשה פאור. משה רבינו נקבר מול בית פאור לכפר על מעשה פאור. שואל רבי יונתן אייבשיץ, למה שלא ישימו שם את אהרון הכהן? שאהרון יכפר על מעשה פאור. למה דווקא מוישה רבינו הוא המכפר על מעשה פאור? דבר נוסף הוא שואל, כתוב בתורה ויה ראשית לא, כי שם חלקת מחוקק ספון. מה פתאום גד רצה את הנחלה בעבר הירדן? ראשית לא, כי שם קבור מוישה רבינו. אז מה? אם מוישה רבינו קבור שם, מי צריך להיות איתו ביחד? יששכר צריך להיות איתו ביחד, לא? עמוד התורה, שבט לוי שיהיה שם. גד רוצים נחלה ליד מוישה רבינו. מה קרה? למה דווקא גד מכל שבטי ישראל? ויה רשיס לוי, כי שם חלקק רק גד. מה יש לגד עם מוישה רבינו? רבותיי, כדי להסביר את הדברים, בואו נבאר את הדברים אחת לאחת, בביור נפלא ביותר. בסוף פרשת זבולון, מספר את התורה שעם ישראל חטא באבון השיטים. באבון השיטים היה זנות של בנות מואב ומדיין, חוץ מזה עבודה זרה. אומרת הגמרא במסכת סוטה שמשה רבינו נקבר מול בית פאור כדי לכפר על מעשה פאור. שואלת הגמרא, משה רבינו הרי מת בהר נבו. כך כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לעלות להר נבו. הוא עלה להר נבו, והר נבו בנחלתו של ראובן בכלל. בפרשת השבוע כתוב, ובני ראובן בנו את נבו. אז מה אתה אומר לי שמשה רבינו כשם חלקת מחוקק ספון, הוא קבור בנחלתו של גד? אומרת הגמרא, זה נכון, משה רבינו נפטר בהר נבו, והובא לקבורה בנחלתו של גד. שואלת הגמרא, מהר נבו לגד זה 4 מילים. מי יעביר, חבר'ה קדיש שלא היה, מי יוביל אותו? אומרת הגמרא, 4 מילים מי הוליכו, מלמד שהיה משה מוטל בכנפי שכינה, ומלאכי השרת אומרים צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל, והקדוש ברוך הוא מספיד אותו. מי יקום לי עם מרעים, מי יתייצב לי עם פועלי אבן. הקדוש ברוך הוא בכנפי שכינו לוקח את מוישה רבינו.
איפה משה רבינו קבור? קבור בנחלתו של גד מול בית פאור. אומרים לך, דה למה? לחפר על מעשה פאור. אומרת הגמרא, וכבר שלחה מלכות הרשעה אצל גסטרה של בית פאור. המלכות הרשעה שלחה למושל של פאור ואמרה לו, הרינו אחד משה קבור. איפה משה רבינו קבור? אמר להם, פה. עמדו למעלה, ראו את הקבר שלו למטה. עמדו למטה, ראו את הקבר שלו למעלה. מה הם עשו? חילקו את הקבוצה לשתיים. חלק עלה למעלה וחלק נשאר למטה. נו, הם מחפשים. אלה שלמעלה צועקים לאלה שלמטה, הנה הוא! אלה שלמטה צועקים לאלה שלמעלה, הנה הוא! אף אחד לא יודע. אומרת הגמרא, לקיים מה שנאמר, זה מה שכתוב בפסוק, ולא ידע איש את קבורתו, אף אחד לא ידע קבור. אומרת הגמרא, גם משה רבינו לא ידע איפה הוא קבור. כך אומרת הגמרא. למה הוא ידע? לא ידע, יש מהרשו, מהר"ל, לא ניכנס בפנים. עד כאן דברי הגמרא. אומר תוספות, ולמה משה נקבר מול בית פאור? אומר תוספות, ומדרש אגדה איתה, בכל שנה ושנה בעת שחטאו ישראל בבנות מואב, באותו פרק בית פאור עולה למעלה, כדי לקטרג ולהזכיר עוון פאור. וכשרואה את קברו של משה, חוזר ושוקע, שמשה רבינו שיקע אותו עד חותמו בקרקע, ובכל שעה שעולה, חוזר ונשקע למקום ששיקו משה רבינו. פאור עולה לקטרג, וכתוב בפרק רב לזר שכתוב, לכן קוראים לו פאור, כי הוא פואר את הפה שלו לבלוע את עם ישראל. כשהוא רואה את מוישה רבינו, הוא מהר מכניס את עצמו חזרה. לכן משה רבינו קבור שם, להשתיק את האבון של הפאור. רבותיי, פלא מופלא, למה לא נמצא שם אהרון הכהן? למה דווקא מוישה רבינו נמצא שם? רבותיי, בואו נתחיל ונבאר את הדברים אחת לאחת. אומר רבי יונסן אייבשיץ, ישנה גמרא במסכת סנהדרין דף ס"ד, ומי שירצה יעיין בגמרא בפנים, כדאי לראות את הגמרא בפנים. הגמרא שואלת, מה זה פאור? איזה מין עבודה זרה זאת? אומרת הגמרא, מעשה בנוכרית אחת, אישה אחת גויה, שחלתה, כן יכלו כל הגויים במהרה בימינו אמן. אחת מהם חלתה, והחלתה, היא אמרה, אם אני אתרפא, אני הולכת לעבוד את כל העבודה זרה שבעולם. אם היא תהיה בריאה, היא הולכת לעבוד את כל העבודה זרה. היא התרפאה, העבודה זרה עזרה לה והיא התרפאה. התרפאה, התחילה ללכת לעבוד לכל העבודה זרה. הגיעה לפאור, שאלה מה עושים פה? אמרו לה, כאן אוכלים, ואחרי שממלאים את הבטן באוכל, נותנים כאן לאכול טרדין. טרדין זה אוכל שמשלשל, זה נותנים לאכול. עלי סלק, נותנים לאכול שיחר, לשתות שיחר, זה יין חדש, שעדיין לא תסס, אוכלים את, את הטרדין הזה, ביחד עם היין, תוך חצי שעה כל האוכל בחוץ. ואז את הולכת לפאור הזה, שם את פוערת את הצרכים שלך ועושה עליו את הצרכים, זה העבודה זרה. אמרה האישה, מוטב תחזור למחלתה ולא תעבוד לפאור. אני מוכנה לחזור לחולי שלי, אני לדבר הזה לא עובדת. והגמרא אומרת, תראה מה זה, היא מוכנה לחזור לחולי ולא לעבוד לפאור. ועם ישראל, רחמו לליסן, היה מוכן לעשות את הצרכים שלו על פאור. מספרת הגמרא, מעשה. בסבתא בן אלס, יהודי אחד שהיה נהג מונית, היה נהג של עגלה, באה אליו אישה אחת, רוצה לנסוע, לאיפה את רוצה? היא רוצה לנסוע לפאור, לעבודה זרה. מדליק מונה, נוסעים לפאור. נוסעים לפאור, מגיעים לשמה, הוא מחנה את הרכב, אומרת, תחכה פה עד שאני גומרת, אני חוזרת איתך. חזרה זה 50% מהלוך, היא חוזרת איתו ביחד. הלכה, נכנסה בפנים, עשתה את העבודה זרה שלה, יוצאת החוצה. יצאה החוצה, אומר לה היהודי, סבתא בן אלס, אמתיני עד שאני אכנס וגם אצא. אמרה לו, יהודי אתה, אתה הולך לפאור? אמרה לו, מה אכפת לך? יהודי, אסור לו ללכת לשירותים? אם זה השירותים האזורי פה, אז אני הולך לפה. טוב, נכנס בפנים, נכנס, פער בפניו, אומר את הגמרא, עשה את הצרכים שלו, אבל הוא חכם יותר מכולם. וכינח בחותמו של פאור. הלך וכינח באף של פאור, שם הוא ניגב את עצמו. אומר את הגמרא, והיו משרתי עבודה זרה של פאור, משפחים אותו. ואומרים, מעולם לא היה אדם שעבדו בכך.
כזה עידו, לעלות עד הבוידם, עד האף של החוטף, ושם להתנגב, אומר, זה מושגים שלא פגשנו. אף גוי לא עבד אותו כזה, אפילו המחזרים בעבודזורה של פאור לא עשו דבר כזה. אומרים חזר, היהודי התכוון לבזות אותו. היהודי לא התכוון לעבוד לפאור. הוא התכוון פשוט, הנה, את האף שלו למרוח איתו, וככה להשאיר אותו ככה, לביזיון שלו. אף על פי שהוא התכוון לבזותו, אומר את הגמרא, הוא חייב בעבודזורה, הוא עבד עבודזורה. הוא עבד עבודזורה, כי עבודתו בכך. אז אם היה עדים והסרואה, הוא היה חייב מיטה. היות ואין עדים והסרואה, הוא עשה את זה בשוגג, אז הוא חייב קורבן. זה עבודזורה של פאור. רבותיי, לאחר היסוד הזה, נוכל להציב יסוד ראשון. יוצא שכדי לעבוד עבודזורה של פאור, צריכים לאכול. על קיבה ריקה אי אפשר לעבוד עבודה זרה של פאור. צריכים לאכול, לשתות חומר משלשל, ואז הולכים לעבוד. אין ברירה אחרת. אחד שלא אוכל, אין עבודה זרה של פאור. שואל רבי יונסנאי בשיט, אם אדם שאין לו אוכל, לא יכול לעבוד עבודה זרה של פאור, אז איך עם ישראל עבר לפאור? איך הוא עבד לפאור? הרי כתוב, בתורה כתוב, שעם ישראל אכל מן, והגמרא במסכת יומא בדף עיני דורשת, לחם אבירים אכל איש. מה זה לחם אבירים אכל איש? אחד אומר לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו, ואחד אומר מה זה לחם אבירים? לחם שנבלע באיברים. אם זה נבלע באיברים, אין יציאות. מה עם ישראל אמר בפרשת חוקת? קצנו בלחם הקלוקל. למה? אמרו ישראל, עתיד המן הזה שיתפח במענו. אוכלים, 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 אין יציאות. יום אחד פיצוץ. זה מה שהם אמרו. יוצא שמי שאוכל מן, אין לו יציאות. שואל רבי יונס הנביא, עם ישראל אכל מן. אם אכלו מן, איך הם עבדו לפאור? איך עבדו לפאור? אם אכלו מן, אין פאור. אז מה עבדו לפאור? אומר רבי יונס הנביא, בוא נקרא פסוק בתורה. אומרת התורה בסוף פרשת בולוק. אומרת התורה. נקרא את הפסוקים. פרק חפי, וישב ישראל בשיטים ויחל עם לזנות אל בנות מואב, ותקרן על העם לזבחי אלוהיהן. הם קוראים להם לזבחים, איך תעבדו? ויוכל העם, וישתחוו לאלוהיהם. העם צריך לאכול קודם, כי אם באת רק עם אוכל של מן, אין עבוד אזורי של פאור. חייבים לאכול קודם. איך הם אוכלים? זה אוכל של נוכרים. איך הם אכלו? אכלו בהמות, טריפות הם אכלו. לא כתוב שהם אכלו טריפות. כתוב רק שהם אכלו והשתחוו לפאור וזנו. לא כתוב טריפות. אומר התפארת יונתן, בעיין בתנחומה. אומר התנחומה בפרשת בולוק, לא נקרא אותו בפנים תנחומה ארוך. כתוב שברגע שהם נכנסו בפנים, שמו זקנה מבחוץ וצעירה מבפנים, התחילו למכור להם פשטן, השקו אותם יין, הם מסמסטלו, ועדיין לא נאסר יין של נוחים. נכנסו בפנים, אמרו להם, למה אתם שונאים אותנו ואנחנו אוהבים אתכם? בואו תאכלו! אסור לנו לאכול מאוכל של בנות וטרפות. אמרו להם, אין בעיה, סידרנו לכם השגחה של בדס. יש פה סכין, יש פה תרנגולות, יש פה עגלים. אתם שוחטים ואתם מולכים ואתם אוכלים. יש אוכל, סידרנו לכם סכין כאשר למהדרין, אתם שוחטים. שחטו תרנגולות, שחטו עגלים, ישראל. שחטו את זה לשם עבודה זרה ואכלו אוכל כשר. אכלו, אכלו טרדים, ואחרי זה שלשלו על הפאור הזה. יוצא מרב יונס הנביא, שכדי לחטוא בחטא הזה של פאור, חייבים לאכול. אומר רב יונס הנביא, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, יסוד אדיר שתזכור אותו כל החיים. מה קורה לעם ישראל במדבר? כאשר בן אדם רוצה ביום רביעי אחרי צהריים לאכול סטייק. רוצה לאכול סטייק במדבר, בא לו פרגיות. מה הוא עושה? בא לו סטייק בקר, רוצה לאכול סטייק בקר. יכול לאכול? יכול לאכול או לא? מה? שלומים. אם הוא רוצה לאכול טעם של בקר, הוא יכול לכוון במן, שיהיה לו מן טעם של סטייק. אבל אם הוא רוצה לאכול סטייק אמיתי, רוצה לאכול בקר, אומרת הגמרא במסכת חולין, הוא לא יכול לאכול בשר תאווה. הוא יכול רק להביא קורבן שלמים, ומה שנשאר לבעלים הוא יכול לקבל ולאכול אותו. יוצא שכדי לאכול בשר ביום רביעי אחרי צהריים,
אתה חייב לשחוט שלמים, אתה מקבל מהכהן את השלמים ואתה אוכל אותם. זה הדרך שלך לאכול בשר. אומר רבי יונה שני בשיץ, כל אחד מהשבטים רצה לאכול בשר, שחט, נתן שלמים ואכל. שני שבטים בעם ישראל לא הכניסו לפה שלהם 40 שנה במדבר שום דבר חוץ ממן. מי אלה? גד וראובן. אין דבר כזה שביום רביעי אחרי צהריים בא להם בשר. הם היחידים 40 שנה אכלו מן. אם הם 40 שנה אכלו מן ולא שחטו בקר, אז היה להם הרבה בקר. ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד. למה? כי כל אחד מעשרת השבטים האחרים היה רוצה לאכול ביום רביעי או ביום חמישי אחרי צהריים סטייק בצר, הלך לכהן, הביא שלמים, קיבל בשר לבעלים ואכל את הבשר. בני גד ובני ראובן לא נגעו בבשר 40 שנה, חוץ מבשר שצריך לאכול אותו בשביל המועדים או בשביל קורבן. אין לשחוט סתם שלמים כדי לאכול בשר. הם דבקו במן. אם הם דבקו במן, היה להם מקנה, רב היה לבני גד ולבני ראובן. למה? כיוון שהם אכלו כל הזמן מן. הם אכלו כל הזמן מן, לא היה בשר. מה שבת? אכלו מן בטעם של בשר. גם בשבת, למה לא? מה הבעיה? אתה לא אוכל חצילים בטעם כבד. בטעם כבד. טוב, אלה הדברים. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו, מה עשו בני גד ובני ראובן. אם ככה אומר הנתיבו, אומר לנו התפארת יונתן, שימו לב. יוצא שבני גד ובני ראובן אכלו 40 שנה מן במדבר. הם אכלו 40 שנה מן במדבר, היה להם צאן ובקר. בזכות מי היה המן? אומרת הגמרא במסכת תענית, שלושה פרנסים טובים העמיד להם לישראל ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידם. מן בזכותו של משה, באר בזכותה של מרים, ועננים בזכותו של אהרון. יוצא שמן בזכותו של מוישה. אם בני גד ובני ראובן לא אכלו אף פעם בשר, הם אכלו רק מן, אז במי הם דבקו? הם דבקו במשה רבינו. משה רבינו זה היה הרבה שלהם. הם לא נגעו בשום אוכל. למה? אם המן בזכותו של מוישה, אנחנו רוצים להיות דבקים במוישה רבינו. אז המעלה שלהם שהם דבקו במוישה רבינו. אומר האדמור מפשיסחה, כך מביא אספה סמס, שנת תף רשמם, ושמעתי מהאדמור מפשיסחה, ומקנה רב הויו לבני גד ובני ראובן. ומקנה רב לא הכוונה לצון, קניין ברב. מי הוא הרב? מוישה רבינו. ומקנה רב היה להם קניין ברב. מי הוא הרב? מוישה רבינו. בני גד ובני ראובן היו דבקים במוישה רבינו. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. בני גד ובני ראובן לא רוצים להיכנס לארץ ישראל. למה הם לא רוצים? הם רוצים להיות דבוקים למוישה רבינו. היינו דבוקים במוישה רבינו במדבור. 40 שנה לא אכלנו מן, לא אכלנו בשר, אכלנו רק מן. למה? כדי להיות דבוקים במוישה רבינו. יש להם בקשה. והיה ראשית לא, כי שם חלקת מחוקק ספון. ריבונו של עולם, אם 40 שנה לא נגענו בבשר כדי להיות דבוקים במן שבא בזכותו של משה רבינו, תן לנו לגור ליד מוישה רבינו גם אחרי המוות. כי שם חלקת מחוקק ספון, שם תן לנו לגור לידו. אם היינו בחייו דבוקים אליו, תן לו להיות דבוקים אחרי מותו, גם שם להיות דבוקים אליו. אם ככה רבותיי, נוכל להבין טוב מאוד. אומר התפארת יונתן, עכשיו תבין למה מוישה רבינו קבור בנחלה מול פאור. למה לא אהרון הכהן? אם כדי לעבוד את הפאור צריכים לאכול, אז מילא אהרון לא יכול. למה אהרון לא יכול? כי אהרון הוא כהן. אם אהרון הוא כהן, בני אדם מביאים קורבנות, אומרים חז"ל, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. אז אהרון בתוקף תפקידו היה חייב לאכול בשר כדי לכפר על מי שמביא לכפרה. מוישה רבינו היה דבוק במן, איתו ביחד אבני גד ובני ראובן. אם כדי ללכת לפאור צריכים אוכל, מוישה רבינו הביא את המן. מי שיש לו מן לא הולך לפאור. אז מי יכול לכפר על מעשה פאור? רק מוישה רבינו שקבור מול פאור, הוא יכול לכפר על פאור. מוישה רבינו שבזכותו היה המן, הוא יכול לכפר על פאור. באים בני גד ובני ראובן ואומרים, אם מוישה רבינו קבור לכפר על מעשה פאור כי הוא לא אכל, גם בני גד ובני ראובן לא אכלו שום דבר חוץ ממן.
אם ככה גם הם יכולים להיות קבורים בנחלה של מוישה רבנו, הוא קבור מול בית פאור לכפר על מעשה פאור, גם בני גד ובני ראובן יכולים להיות קבורים שם, הם יהיו קבורים שם ויחפרו על מעשה פאור. אם ככה הבנו את מה שרבותינו מגלים לנו. בני גד ובני ראובן לא יכלו לבוא להגיד למשה רבינו, משה, אנחנו רוצים להיות קבורים, גרים ליד הקבר שלך. ככה אומרים למנהיג הדור, אתה תמות ואנחנו נגור לידך. זה לא יפה להגיד לבן אדם, אתה תמות ואנחנו נגור לידך. אז הם באו ואמרו למשה רבינו, יש לנו מקנה רב, רוצים לגור בעבר הירדן. ומשה רבינו יגיד לו, מה פתאום? אסור, אתם מטילים מורך. אומרים בני גד ובני ראובן, משה, אנחנו רוצים את נחלת עבר הירדן עוד לפני שנכנסים לארץ ישראל. עוד לפני. אומר להם משה, בשום פנים באופן לא. אתם תיכנסו להילחם ואחרי זה תקבלו. אמרו לו בני גד ובני ראובן, אנחנו לא נלחמים עד שלא תיתן לנו את הנחלה. וכתוב שמשה רבינו הסכים עמם. כך כותב הספורנו. שואל החתם סופר, למה? מה הוויכוח? הם רוצים את עבר הירדן קודם. תיכנסו, תלחמו, אחרי זה תקבלו. אומר החתם סופר, הם רצו שחס וחלילה מוישה רבינו יקבור רגע אחד בנחלה של גויים. כי אם הם לא היו מקבלים את הנחלה קודם, משה רבינו היה קבור בנחלה של גויים, ורק לאחר מכן זה הנכנס לנחלת ישראל. אמרו בני גד ובני ראובן, אנחנו רוצים את הנחלה קודם. למה? כדי שמוישה רבינו כשהוא יקבר, הוא יקבר בנחלת בני גד, שטח ששייך לעם ישראל, ולא חס וחלילה ברש רש אל עמוס, ביחד עם מוגרבי, איך קוראים לו שם? רסלנטיסי מישהו. אמרו, מי שיהיה הממונה, יהיה בני גד ובני ראובן, שם יהיה הנחלה. נקבל את הנחלה קודם, כדי שיהיה רנטיסי או מישהו אחר הממונה. זאת הייתה הבקשה שלהם. את זה הם לא יכלו להגיד למוישה רבינו. הם באו בקשה, יש לנו מקנה, יש לנו צון, משה רבינו צועק עליהם, צועק צועק, הם מקבלים את התוכחה ברצון ובאהבה, נלחמים בארץ ישראל, מחלקים את ארץ ישראל, חוזרים לעבר הירדן. למה? כי שם חלקת מחוקק ספון. אם אלה הדברים רבותיי, נוכל בסייעתא דשמיא להבין יסוד נפלא. שלושת השבועות שאנחנו נמצאים בשבת השנייה של תלתא דפורענותא. בשבת הקודמת קראנו פרשת פנחס. פנחס זהו אליהו, הזכרנו בשבוע שעבר. אליהו הנביא הוא מבשר הגאולה. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו השם הגדול והנורא. פרשת השבוע, פרשת מטות מסעי. משה רבינו נטמן מול בית פאור. שם זה נחלה של גד. כותב המגלה עמוקות באחד המקומות. אומר בוא ותראה, גואל ראשון קבור בנחלת בני גד. שם קבור משה רבינו שהוציא את עם ישראל במצרים. מי הגואל האחרון? הגואל האחרון הוא משיח בן דוד. הוא יבוא ויהיה המשיח, אבל לפניו ישנם עוד שני תהליכים. עוד לפני שמגיע משיח בן דוד, מגיע משיח בן יוסף. ולפני שמגיע משיח בן יוסף, מגיע אליהו הנביא. שנאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אומר המגלה עמוקות, מאיפה בא אליהו הנביא? מאיפה הוא בא? אומרת התורה בפרשת ויצא, ברגע שנולד גד, קוראת לו האמא שלו ותומר לאה, בא גד ותקרא שמו גד. מה זה בא גד? אומר רשי כמה פירושים. אחד הפירושים של רשי, גד זהו מזל. חיש גד, גרד גד, הכל גד, זה הכל מאותו גד במזל. אבל הוא אומר פירוש נוסף, אומר המדרש. אומר המדרש בדברי הגודל. מה זה בא גד? בא גד, אומר המדרש. משבט גד עתיד לצאת אליהו הנביא, המגיד בשורות טובות לישראל. אומר המדרש, גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב. מאיפה יבוא אליהו הנביא? אליהו הנביא משל מי? משל גד. אומר המגלה עמוקות, המקום הראשון שמופיע אליהו הנביא בתנ"ך, הוא בספר מלכים א' בפרק י"ז. ויומר אליהו התשבי מתושבי גלעד. איפה זה גלעד? בנחלתו של גד. המילה הראשונה שמופיעה אליהו הנביא בנחלתו של גד. גואל ראשון, משה רבינו, האחד שמודיע שעתיד לבוא הגואל האחרון, אליהו הנביא, בשבת שנייה של תלתא דפורענותא, היא רצון שישלח לנו הקדוש ברוך הוא את אליהו הנביא במהרה בימינו, אמן ואמן.